צהריים טובים, או בוקר טוב, סליחה. אני רוצה להתחיל מהסוף. ממשלת ישראל יצרה בתקציב בור של למעלה מ-15 מיליארד שקל, ועכשיו היא מעמידה פנים שהיא לא יודעת מאיפה היא תביא את הכסף. על מצחו של ראש הממשלה הופיעו כמתי דאגה מיוסרים, על רקותיו של שר האוצר זולגים עגלי זהה, יושב ראש ועדת הכספים הלום צער, יושבת ראש מפלגת העבודה נראתה פה חמוצה ומודאגת, מאיפה יגיע הכסף, הם שואלים אותנו. אנחנו מוכרחים להשיג את הכסף, מאיפה הוא יבוא. אל תקנו את התיאטרון הזה. מדובר בהצגה למצלמות שאין מאחוריה דבר וחצי דבר, מפני שתמיד יש להם את אותה תשובה. הפוליטיקה הישנה שלנו והפוליטיקאים הישנים שלנו שחושבים תמיד רק על עצמם, מגיעים תמיד לאותה תשובה, פעם אחר פעם, שנה אחרי שנה. הם יעלו עוד מיסים ועוד מיסים למעמד הביניים הישראלי. הם הרי לא יקצצו לחרדים, הם לא יקצצו למתנחלים, הם לא יקצצו לוועדים הגדולים, הם לא יקצצו לאף אחד מהסקטורים, מהמגזרים, מקבוצות האינטרסים, ומאלה שהתפקדו אליהם למפלגה. הם תמיד ידברו על זה, הם תמיד יעשו קולות כאילו הפעם הם מתכוונים ברצינות, ואז ברגע האמת הם יתכנסו בחדרים האחוריים של הפוליטיקה הישראלית הישנה, וכשהם יצאו משם אנחנו נגלה ששוב גם הפעם מי שמשלם את החשבונות הוא מעמד הביניים הישראלי, ולמי שיעלו את המיסים הוא מעמד הביניים הישראלי. כבר בינואר הקרוב הם יעלו למעמד הביניים את מס הכנסה. ומיד אחר כך הם יעלו את מחירי החשמל, ויעלו את מחירי מוצרי המזון, ויעלו את תעריפי המים, ויעלו את מחיר הדלק. למה? כי מעמד הביניים הישראלי תמיד סופג הכל. ואני אומר לכם, עד כאן. זו הסיבה שיש עתיד הוקמה. זו הסיבה שאנחנו מביאים לשולחן פוליטיקה חדשה, כי אי אפשר להמשיך כך, ואנחנו לא ניתן לזה לעבור. אתם רוצים לקצץ? בואו נתחיל. בתקציב משרד החינוך יש 909 מיליון שקלים תשלומי העברה לאברכים שבכלל לא לומדים במסגרת משרד החינוך. בואו נקצץ את זה. מיליארד שקל הועברו לחריש, לבנייה לחרדים בלבד. בואו נקצץ גם את זה. בואו נקצץ בתקציב הכבישים והסובסידיות המופקעות של התנחלויות שנמצאות מתחוץ לגושי היישובים. בואו נקצץ בהסכמי השכר השערורייתיים של עובדי נמל אשדוד, ובואו נקצץ בחשמל חינם של עובדי חברת החשמל. ובואו נקצץ את הממשלה הזו. איך הם מעיזים? איך הם מעיזים לשבת בממשלה של 34 שרים וסגני שרים על תקן של שרים ולהעלות מיסים שוב ושוב על מעמד הביניים הישראלי שלא גומר את החודש? ממשלה שיש בה שלושה שרים ללא תיק, סידורי עבודה ריקים מתוכן. ממשלה שיש בה משרדים שנועדו רק לספק ג'ובים למקורבים, החל מהמשרד לעניינים אסטרטגיים וקלה במשרד לפיתוח הנגב והגליל, שלא מפתח לא את הנגב ולא את הגליל. איך אתם מעיזים להחזיק לשכות מיותרות ותקציבים מיותרים ולחלק ג'ובים מיותרים, ואז לבוא למעמד הביניים הישראלי ולהגיד שאתם שוב רוצים להעלות לו בינואר את המיסים? מאיפה הוא אמור לשלם את זה? מהאוברדרפט? מהמשכנתא? מהחובות? ההסבר היחיד, ההסבר האפשרי היחיד להתנהלות הזו, היא שראש הממשלה שכח. כל כך הרבה שנים הוא נוסע במושב האחורי של האוטו עם החלונות הקהים, כל כך הרבה שנים הוא מבוצר מאחורי חומות של מאבטחים וחנפנים, שכבר אין לו מושג איך נראים חייו של מעמד הביניים שמחזיק לו את המדינה בחיים. אז אולי הגיע הזמן להזכיר לו. אם ראש הממשלה כבר לא רואה את מעמד הביניים ממטר, אולי הגיע הזמן לדבר איתו בשפה שהוא מבין. בשם מעמד הביניים המנוצל והשחוק הדק, אני רוצה לנצל את הבמה המכובדת הזאת ולדבר לרגע עם ראש הממשלה בשפה היחידה שהוא מבין. אדוני ראש הממשלה, אני רוצה להראות לך מה מצבו של מעמד הביניים הישראלי.
שים לב, אדוני. This is the bomb. This is the fuse. זה מה שהפוליטיקה הישראלית עוללה למעמד הביניים הישראלי. אלה המיסים שהממשלה שלך העלתה לא רק בקדנציה הזו. בשנתיים האחרונות, מחירי החשמל 23%. העלית לו ב-115% את מחירי המים, העלית לו ב-38% את מחירי הדלק, ואם הוא לא חרדי, העלית לו ב-37% את מחירי הדיור, ועכשיו השאלה היא איפה צריך למתוח את הקו האדום. ואת הקו האדום צריך למתוח בדיוק כאן. רגע. כאן. למה כאן? כי בדיוק כאן בינואר הקרוב אתה עומד לעלות שוב את מס ההכנסה למעמד הביניים הישראלי. כאן, לפני שמעמד הביניים הישראלי קורס, לפני שהילדים שלו מחליטים לעזוב את הארץ, לפני שהפוליטיקה הישנה של האינטרסים והמגזרים מודיעה לו שהוא שוב צריך לממן את החרדים, ושוב צריך לממן את ההתנחלויות, ושוב צריך לממן ממשלה של 34 שרים שזורקים את הכסף שלנו לפח. העלאת המיסים הבא היא הקו האדום שלנו, ואנחנו לא ניתן לזה לקרות. יש עתיד עם מפלגתו של מעמד הביניים הישראלי, אנחנו לא ניתן שתימשך ההתעללות הזאת באזרחים היצרניים ששרתו בצבא ולמדו מקצוע ועובדים וסוחבים לבד את כל העגלה הישראלית. באנו לשנות. תודה רבה לכם.